Voy a poner la caja de acá, tío. Hoy me tío, voy a la caja de acá, tío. Deja de verme, man. A ver, mi imán, como que es esto mismo, mira. Yo, madre. ¿Quién quiere festarlo? Chupeduto. Yo fui, vale. Su padre. Madal. Madal. Gama, tío, qué mal llamado. Es japonés, ¿qué tiene? Es ja, vale, está. Que gama te traje. ¿Qué enseña? ¿Qué llama? Ahí es ja. Se Hola, ja, que kit. se... Es ja, también tiene el kit. Tienes por duque en alto. נראה לי נעבור לנקודה השנייה אחי. איפה שהאבנים שם? ארץ התיבות זה אחי. רק רוצים את התירק, זה הכל. מה זה? בזוקה. זרוק את היד שלי עליו. עם חמישה כדורים. יש לך רוקט לנצ'ר? וואי. יש לי ספלאש אם אתה בא. יש לי גם, רגע, וואו. בואו קצת נמצא פה מה הולך פה. אולי נמצא איזה משהו טוב. בוא, בוא נעשה ספלאש אם אני רוצה לפעמים את המקום. אה, סבבה, בוא. רגע, רגע. בו. וואי, הייתי בטוח זה מישהו אחר. נעפתי לרגע. בשיט הזה. איפה זה? איפה הזונה? הזונה סבבה. יש שם אפילו אוטו לקחת. בס אבל שאין מטאטא. רובוט אחי. בדוק. מיליון אחוז. עם אימא של הרובוט. שיש פה. בוא בוא אחי בוא לזה. למה אתה יורה? מה קרה? אני שומע זה. אה. אתה מסתדר איתם? כן, רק תותו.
Termegonita za to dnjo. Što se dalje? Mamá, metate de itagón de cine y de mis hijos, todo. ¿Sacas tú? No. Es polla al cajón, aquí. No sé. Deja mis hijos, juz. ¿Cama o tu hago? Todo va. Vamos a estar lejos, todo aquí. יש פה טבע, הנה, ניקח את הטבע, אחי. יש לנו טבע על ה... פה יש שתי תיבות. במקרה הטוב, כאילו, יש שתי תיבות. לא, סתם זה משהו דפוק, אני לא משתמש בו. בוא נחכה בזמן, אני יודע. אוי, מישהו מתפוס תקן מצד ימין. אוי, נכון. מה יש פה? הפטיש הזה נותן לא משהו רציני אחי לא משהו טוב הייתה מתי יש לי רק שתיים לרוקט לאנשר ו25 לזה אז אני אקח את זה יש לי 9 לרוקט לאנשר טוב בוא נחכה נמתין אבל מה עושים עם השיגוע הזה? הוא כאילו כמו... כמו גרזן, אבל יותר חזק, משהו כזה. זה טוב למלחמה מול המפלצות. כן, כן. נגד אנשים זה לא כזה להיט. אוי, אחי, נראה לי איך לישון אחרי זה, אני גמור מהעייפות. ממש גמור. זה קטע היום... הייתי צריך לכתוב איזה פונקציה. כתבתי, התאמצתי, שאלתי, זה. אני בא לעשות קוד ריוויו, מישהו אומר לי, מי שעושה לי את הקוד ריוויו אומר לי, תשמע, זה כבר קיים. מה? לא הבנתי, למה קיים? אני לא יודע, מישהו כבר עשה את זה. סיגוע. עבדתי כביכול לחינם. אבל אני למדתי, לא אכפת לי. כן, אבל קצת מבאס. כן. טוב. עוד אחד, עוד רובוט, אחי. רובוט. תראה מה עושים, זורקים את המדקית החוצה, לוקחים, קח פרוק. בוא אחי, בוא.
يروش نعمت كتير. مش كلمة كيكي. هاي ما أظن غير لي خاتي. هذا كأخشان تمت كيكي. حكي حكي أخي يا شامو ديريوت. أخو بليوتو. هلا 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 هلا. بابا اوكي كي نحن مع اوتو، نحن راكي مع اوتو. איך פעם היינו בלי מכוניות? לא ברור, באמת לא ברור. וואי וואי, זה היינדרון שם רציני. עשר אנשים ויש שם רכב החייאה. בוא נתקדם לאט לאט עם הזון, יאללה. חזירנה. זה בן אדם. בן אדם, כן. הוא לבד גם. לך עליו, אחי, לך עליו. לך עליו, זה פה. טוב, אחי. זה צריך פה משהו. צריך את זה. יש לך בניות? יש לי מלא בניות. בוא בוא, יש לי אחי. בוא בוא לאוטו, בוא לאוטו. זיפו, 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 זיפו. עזון, זיפו, עזון. בניות בצורה משוגעת. אקסלנטה. זהו. יותר מזה עוד צריך. מה נותן לי לשדרג הסגול? הסגול. מה זאת אומרת, אחי? יש לי, נכון, יש את האבנים האלה ש... שמשדרגים איתם, הכלים האלה. אז יש לי כזה גם סגול, ואני לא מבין. באמת שאני לא יודע, אחי. אני לא יודע. באמת שאני לא יודע. יש שם קטישות עם ה... כן, זה בעיה. גם יש שם רכב החייאה, אתה מבין? אני לא יודע, לא יודע מה לעשות, כי לא יודע איפה לעמוד. עם הדבר הזה. יש עוד 5 קבוצות, 10 אנשים, כאילו זה, כולם זוגות. כן. נראה לי נחכה קצת שימותו, אני חושב, לא? ואז נעלה. כן. נראה לי יש שם קטישות כולם על כולם. כן. כן. חכה, אולי יהיה קצת פחות קבוצות. לא חייבים גם לעלות, אתה אפשר להישאר טיפה למטה. להמתין. 4 קבוצות, 7 אנשים. כן, באוטו אתה יחסית גם מוגן, אתה... אני רק אוטו. אוטו לא. אוטו לא. הנה, 6-3. 3 קבוצות, אחי. הנה, נלחמים, אחי, חייבים ללכת למעלה. בוא נרד מהאוטו אחי, נלך בהתגנבות. חכה חכה, אני פה חכה פה אחי. בוא בוא אחי, בוא בוא. מה זה אחי? מה? מה זה? לא עשינו כלום. מה זה היה? הם הרגו אחד את השני? הם הרגו אחד את השני, כנראה הוא זרק על עצמו איזה רוקט לאנצ'ר או משהו כזה.